יש כאן פסוק מאוד מעניין, שצריך לתת לכל אחד מאיתנו מנוע טורבו מאחורה ולדחוף אותנו קדימה. ויכתוב משה את התורה הזאת, ויתנה אל הכהנים בני לוי, הנושאים את ארון ברית אדוני ואל כל ישראל. שמעתם מה משה רבנו עושה? כותב את התורה, נותנה אל הכהנים בני לוי, הנושאים ארון ברית השם ואל כל זקני ישראל. זה הפסוק שכתוב פה. שימו לב, סוף פרשת כי תבוא. מי שזוכר עדיין פרשת כי תבוא, יש כאלה מתקדמים פרשה אחת, שוכחים את הקודמת. צריך לזכור מה למדנו לפניכם. לומדים דף הזה, שוכחים את הדף הקודם. מה הסגולה לשכוח את הדף הקודם? תלמד את הדף הבא, תשכח את הדף הקודם. איך אמר מישהו? אמר וורט חזק. הוא אמר שבסוף סיום מסכת אומרים, חנינה בר פפא, רמי בר פפא, דרו בר פפא, חי בר פפא, רכיש בר פפא, סורחב בר פפא, שמות של בנים. אז כתוב שם, תאמר את השמות האלה ויהי לשכחה בעזרת השם. מה הפשט? הוא אומר, הרי את הדף האחרון, אחריו אין עוד דף לשכוח. אז איך נשכח את הדף האחרון? תגיד את זה ויהי לשכחה בעזרת השם. זה יהיה לך שנשכח גם את זה, אל תדאג. גם את זה אתה תשכח. חבר'ה, בואו לא נשכח. ונראה מה כתוב כאן. תשמעו מה רש"י אומר פה מבחין. ונתן אדוני לכם לב לדעת. ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. מה כתוב פה? רש"י אומר פירוש אחד. מה הפירוש? אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. כאן בדיוק עברו 40 שנה, ורק היום הבנתם. אומר רש"י, עד היום הזה שמעתי שאותו היום שנתן משה ספר התורה לבני לוי, כמו שכתוב בפרשת וילך, הפסוק שקראנו עכשיו ביחד, ויתנה אל הכהנים בני לוי. באו כל ישראל לפני משה ואמרו לו, משה רבנו, אפנו עמדנו בסיני וקיבלנו את התורה וניתנה לנו, ומה אתה משליט את בני שבטך עליה? ויאמרו לנו יום מחר, לא לכם ניתנה, לנו ניתנה. שמעתם? הם באים, בואו אלו משה, מה העניינים? מה אתה נותן? ויתנה אל הכהנים בני לוי, מה אתה משליט את בני השבט שלך על התורה? מחר בחרתיים אתה תמות, יבוא אלינו ויגידו לנו, תורה לא ניתנה לכם, אתם בכלל לא יהודים, אנחנו משה, משה, אנחנו לא מסכימים. הם באים בתביעה. שמעו מה משה רבנו אומר. אומר, ושמח משה על הדבר, ועל זאת אמר להם, היום הזה נהיית לעם, היום הזה הבנתי שאתם דבקים וחפצים במקום. אם אתה נלחם על משהו, אם אתה לא מוותר על מצוות, אם אתה מוכן להילחם על זה ולצעוק חמאס, גבעה, אלו, זה שלי, גם אני שייך פה. בוא נתדע לך, אתה מחובר לעסק. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, ותן חלקנו בתורתך, זה חלק שלי, זה שייך לי. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, אל תקריא מורשה אלא מאורסה. אני אשאל אתכם שאלה, אם אתה התארסת עם מישהי ולמחרת אתה רואה מישהו עושה לה פס פס, בואי תעזבי אותו. אח שלי, איך אתה נראה באותו רגע? תאר לי. מה זאת אומרת? אני קופץ עליו, כבוד הרב. אני קורא אותו, כבוד הרב, הרב, אני... עזוב, עזוב, אני לא רוצה לדבר, אבל חבל לו על הזמן. למה? תוותר לו. מה זה תוותר לו? היא הולכת להיות אשתי. בסדר, תחפש מישהי אחר. מה זאת? זה אחד. בואו נלך על משהו אחר. מורשה, ירושה. קיבלת ירושה, היא ממתינה לך, ומישהו בא והזדהה בשמך ואומר, כן, זה אני, והיא תעודת זהות מזויפת, והוא בא לקחת, והיא תעודת מגיע. מה אתה אומר? טוב, לא נורא, נו, הוא לקח, יאללה. שיקח, איש עם השם מבורך. אתה תיקח אותו מהעולם, אני מבטיח לך. אין מצב בעולם. בואי נמדובר פה על ירושה של 15 מיליארד דולר. אתה עוזב את זה? אם אנחנו מבינים מהי מעלת התורה, מהי מעלת המצוות, מה המעלה של נשמתנו בתור בנים למקום, האמינו לי חברים, לא היינו מוותרים בכל כך קלות. איפה הבעיה שלנו מתחילה? איננו מבינים כמה גדולתנו, איננו מבינים מה מעלתנו. למה אנחנו אומרים את זה באוקר? תגידו לי, מה אנחנו משועממים? אשרינו, מה טוב חלקנו, ומנעים גורלנו, מה יפה מאוד ירושתנו. אשרינו שאנחנו משקימים ומערבים בתי כנסיות. תגיד לי, בשביל מה אתה אומר את זה? מה, אתה מסתול? ראיתם פעם אחד קם בבוקר עשיר? אשראי, יש לי וילה, יש לי וולבו, יש לי מפעל, יש לי אישה. שלי ילדים, תגיד אם אתה מסתול. בסדר, אתה יודע מה, יש לך סתום את הפה. הממרה הזאת באה להגדיל את עצמך. אנשים לא מבינים, כשאתה תגביה את הגובה העצמי שלך, אז אתה תבין באמת מי אתה. כשיהודי יבין את הערך העצמי שלו, ויגבה ליבו בדרכי השם, תדע לך, אתה לא תוותר על כלום. הבעיה מתחילה,
איך אמר פעם מרן הרב עובדיה עליו השלום, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, כי הלל רשע דרכו. דוד אומר בתהילים, אומר מה הפשעת? הלל הזקן כידוע היה ענב, רשע בדרכו פתאום נהיה ענב. מי אני? אני, עזוב, אני כלום, אני דפוק, אני נולדתי לאזור חילוני, הורים חילוני. עזוב, אני, מה אתה נהיה לי פתאום ענב? הלו, ויגבה לי בוא. עזוב, נולדת חילוני, אתה יהודי? יש לך נשמה יהודית? מה זה חילוני? מילה אחת אמרת, חטאתי, יביתי, פשעתי, ריבונו שם, הייתי תינוק נשבע, לא הבנתי כלום מהחיים. אני מתחיל להבין, אני בא אליך. אתה יודע מה אתה שווה באותו רגע? מקום שבא לתשובה עובדים, צדקים גמורים אינם יכולים לעמוד. אבל אני נמצא בתוך 10 ימי תשובה. שוב הישראל עד אדוני אלוהיך, כי חשלת באבוניך. תגידו לי אתם, מי לא מרגיש שכשל באבונו? שירים את האצבע, שיגיד לי את האמת. אתה לא מרגיש כשלת באבוניך? אתה לא מרגיש שאתה מסכן, שאתה טוחן מים? תראו לי גבר אחד שיגיד את האמת, לא בשביל החבר'ה, את האמת, אני אחד מול אחד איתו, שיגיד לי את האמת ויגיד לי, אני לא מרגיש שכשלת באבוניך.